סיפור מגילת אסתר, כתבה ריקי זקן. בבית יהודי בממלכת פרס גדלה ילדה, שמה הדס, עם בן דודה מרדכי. הימים הם ימי המלך אחשוורוש, ועוזרו הנאמן הוא אמן. אמן לא אהב יהודים, כי הם שונים מכולם, וביקש לאבדם. שכנע אמן את אחשוורוש שהעם היהודי איננו עם טוב. ערב אחד ערך המלך משתה גדול. ביקש המלך שיביאו אליו את ושתי, מלכתו. אך ושתי סרבה לבוא, ועוררה את חמתו של המלך אחשוורוש. המלכה ושתי גורשה מן הארמון לתמיד. כעת המלך מרגיש כי לוקהו בחוסר, כי כיצד זה ייתכן? מה יעשה המלך אם מלכה יפה לו? אין. אחשוורוש את כל שריו אסף, וביקש אליו את הבנות היפות אשר בממלכת פרס. לארמון הגיע גם הדס. הציגה עצמה בשם אחר, אמרה ששמה אסתר. אסור שהמלך יגלה, עליה להסתתר. אסתר מיד מצאה חן בעיני המלך, ואחשוורוש בחר בה מכולן שתהיה לו למלכה. ולמלך איש לא מספר שיהודיה היא המלכה אסתר. והיהודים נתונים בצרת עם, אמן מצווה לאבד את כולם. לילה אחד נדדה שנתו של המלך אחשוורוש. ביקש הוא מהמשרתים להביא אליו את ספר זיכרונות הימים. ובספר קרא המלך ומצא שהוא חב לאיש אחד את חייו, והמלך לא הכיר לאיש תודה על מעשיו. קרא המלך לעוזרו הנאמן, אמן, שאל לדעתו. חשב אמן בליבו שהמדובר בו. ולמלך ענה חד וישיר, איש אשר המלך תודה לו מוכיר, ילבישו המלך בבגדי מלכות. יושיבו על סוס, ילכו לפניו בעיר, כולם יראו שהמלך תודה לו מוכיר. ויצעקו ברחובות, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. אמר אחשוורוש לאמן, לך אתה מהר עבה את מרדכי היהודי, ועשה לו ככל אשר דיברת. אמן מיהר לבצע את פקודת המלך, הוא מאוד כעס. הוציא צו בחותמת המלך לכל מדינות ממלכת פרס, לאבד ולהשמיד את כל היהודים. פנתה המלכה אסתר אל המלך אחשוורוש, אמרה, אם על המלך טוב. התחננה על בני עמה, בטל את רוע הגזרה,
סיפרה אסתר שהיא בעצמה יהודייה. ביטל המלך אחשוורוש את הגזרות הקשות. המן הרשע נתלה על עץ גבוה מאוד. וליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה, וססון, ועיקר. חודש אדר, כתבה ריקי זקן. חודש אדר, שישי משני מסר. חודש אדר, חודש נהדר. חודש נהפוך הוא כאן, חודש של אוזני המן. עם תחפושת ורעשנים חוגגים את חג פורים. ענקים וגמדים משלוח מנות ולזו שלחים. במגילה נספר על המלכה אסתר. ועל המלך אחשוורוש אשר נדדה שנתו. ומרדכי היהודי רוכב על סוס אביר ברחובות העיר. כל היהודים עם תחפושת ורעשנים חוגגים את חג פורים. חודש אדר, שישי משני מסר. חודש אדר, חודש נהדר. ברעשנים, כתבה ריקי זקן. רעשנים עולים עולים, מתגלגלים בחג פורים. ריש ריש רוש ברעשן, רעשנים בכל הגן. רעשנים עולים עולים, מתגלגלים בחג פורים. ריש ריש רוש ברעשן, רעשנים בכל הגן. מי שמח לו היום, מרעיש בכל מקום. ריש ריש רוש הרעשן, רעשנים בכל הגן.
רעשנים, עולים עולים, מתגלגלים בחג פורים. מי זה בא? כתבה ריקי זקן. מישהו מקיש בדלת. מי זה בא? מי זה בא? לא נדע. לובש תחפושת נחמדה. מי הוא הליצן? ומי הוא האדון? מי היא הנסיכה? ומי הוא השדון? מישהו מקיש בדלת. מי זה בא? מי זה בא? לא נדע. לובש תחפושת נחמדה. אסתר המלכה ומרדכי היהודי. המלך אחשוורוש וליצן חצר עומד על הראש. מי הוא הסבא עם הקל וזקן לבן? ומי הגיע עם אף אדום לגן? מישהו מקיש בדלת. מי זה בא? מי זה בא? לא נדע. לובש תחפושת נחמדה. באה מסכה, כתבה ריקי זקן. הנה באה מסכה לכולנו, כאן חיכה. חי חי חי, חה חה חה, לכולנו היא חיכה. שלום אומרים, היום פורים. מי ומי לא מגלים. בטח פוסט מסתתרים. הנה באה מסכה לכולנו, כאן חיכה. חי חי חי, חה חה חה, לכולנו היא חיכה. שלום אומרים לכל הליצנים. מי ומי לא מגלים, בטח פוסת מסתתרים. שפן בגן, כתבה ריקי זקן. כובע מצחיק עם אוזניים של שפן וחולי לבוש לבן. ומה אוכל היום בגן? גבר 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 לשפן שבא היום לגן. אף אדום קטן, ראו, היום אני שפן, כולי לבוש לבן. ומה הריח היום
בגן. גבר גבר, גבר גבר, גבר השפן שבא היום לגן. עיניי הקטנות, גבר מחצות, גבר כתום, רק גבר כל היום. גבר גבר, גבר גבר, גבר לשפן שבא היום לגן. כשאני שמח, מעט ריקי זקן. ככה אני, כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני, כשאני שמח, עד עננים. אני שר ורוקד, לבדי ועם חברים. כן, ככה אני, כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחק כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני, כשאני שמח.